עכשיו עוד משהו שרציתי להגיד ושכחתי, שהפטריה הזאת באמת מסוכנת, ולא לחינם חומר הפריד הוכנס לפקודת סמים, כי יש מקרים לא טובים. השימוש בכמות מופרזת הוא עלול לפגוע עד כדי כך בחיי אדם. כי היו מקרים בחוץ לארץ שאנשים קפצו מהגג וכו' וכו'. זה לא, אני מאוד נגד הניסיונות להשתמש בה בתור איזה סם או בשביל כיף. זה ממש לא בשביל זה. זה לא ייעוד שלה, זה פטריה שמנית. אתם יודעים, הפטריה הזאת היא מופיעה במיתוסים של אומות מאוד קטומות. אם אנחנו מדברים בתורה על עץ ופרי עץ החיים, אז הם מדברים על עץ ופטריה, שזה דומה, ופטריה הזאת. ואצלנו בתורה פטריות בכלל לא מוזכרות, למרות שפטריה בגימטריה שדי, 314, ו-314 זה מספר שהוא מייצג יחס של אין סוף ליש סוף, כי עיגול זה סמל של אין סוף, והדיאמטר, שני רדיוסים, זה קו של שתי נקודות, בשביל קו של שני נקודות, שזה בעצם עניין של אולם המוגבל שלנו, שהוא לעומת העיגול, שהוא אין סוף. אז מספר פי כידוע הוא חלק מהנוסחה שמאפשרת למדוד את האין סוף על ידי קו ישר שהוא יש סוף. אז זה בעצם ה-314 הזה, הוא המתווך בין אין סוף ליש סוף, כן? בין אדם לבורו. ויש עוד הכחה, כי תדשה הארץ, האזכור היחידי שיש בתורה, אפשר לייחס אותו למילה תדשה הארץ, כל עשב. תדשה, מה זה דשא? דשא זה דלת שין א', ואמרנו שיש קשר לדלת שין י', שזה כאילו שין דלת י', שזה שם שדי, שם קדוש, שם של הבורא, אחד מהשמות, ובדי שיש דלת שין א', כביכול אותם אותיות, רק במקום א', במקום י' אנחנו רואים א', והיינו אומרים שזה לא, בכלל לא דומה, אבל זה אותה אות, כי א', איך כתבים א', י', ו', ד', כן? י' ו' ד' זה י' וגם א'. גם א' וי' זה גימטריה קטנה אחד, י' זה עשר וא' זה אחד. יש עוד הרבה הרבה קשר בין י' לא'. אז אם נחליף י' ב-א', ככה בקבלה הרבה עשים, חילוף אותיות מה שנקרא, יש כל מיני דרכים. אז בעצם אנחנו מקבלים דשא זה שדי. עכשיו, מה הפעולה של דישון שהוא מאפשר חיים חלבוניים, חיים ביולוגיים על פני כדור, אפשר חיים ביולוגיים על פני כדור הארץ על ידי כך שהפטריות חרסמו, פטריות ממשפחת ליטופילים, הם מה שנקרא חרסמו, עשו חרסום כזה לסלעים, ובתוך כביכול קיבה שלהם עשו עיבוד כזה חמרים על ידי אנזימים וחומצות אנזימים, שעל ידי כך נוצר כזה מרק שהוא אפשר כבר מתוך כן, אנחנו מכל העולם הדומם, אנחנו משתמשים במלח למשל. יש לנו עוד קצת ברזל בגוף, זה אנחנו לא אוכלים את זה, אבל הפטריות הן יודעות לאכול את זה, את הסלעים. והם מאבדים את זה, מאקלים את זה ומייצרים סובסטנציה כזאת שמאפשרת כבר גידול צמחייה. אז יש קשר, כן? דומם זה עולם בעצם של... לכן הפטריה הזאת היא חלק מה...
חלק מהעבודה של כל מיני פולחן, שהוא מקשר בעצם בין עולם הגלוי לעולם הנסתר. אבל זה לא קשור לעולם של מסיבות וקלות ראש. זה כוח עזר של שמנים. ולפי כתבי אודים העתיקים, אז זה יותר מכוח עזר, זה הכוח שלפי דעתם שברא את העולם. אנחנו לפי תורה, לפי ההסבר שלי, זה שליח. עכשיו, שליח של השם, לפי הקבלה, לפי ספר זוהר, קוראים לו מלאך מטטרון, שהוא שר של העולם הזה, הוא שר הפנים, ומלאך מטטרון, מטטרון גם גימטריה 314, שזה אותה גימטריה של פטריה. אז זה התיאוריה שלי, אני לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום, למרות שאני יכול לכתוב. אז זהו, אז זה בעצם עם מה יש לנו עסק. ואמרנו שלפיכך היא שייכת קצת לעולם הנסתר ולעולם על-טבעי, לעומת עולם הטבעי. אז זה מסביר למה כל מיני משרדים כגון משרד הבריאות וכדומה, הם מתגננים לקיומה. כן? הם ממש רוצים לסרב את קיומה, לסתיר את קיומה. לכן יש פה סתירה בין שתי עולמות. כן? אנחנו בני אדם, אנחנו בתוכנו, זה מתחבר. שתי עולמות, כן? עולם העליון ועולם התחתון, צד ימין וצד שמאל. הכל זה קיים אצלנו בפנים. והפטריה היא נציג של אולמות מאוד מאוד גבוהים. והעולם שלנו, כמנהגו נוהג, הוא מתנגד לכל מיני תופעות שכאלו. העולם שלנו דומה למצרים, שהוא אוהב עבדים, שאנחנו נעבוד בלי לחשוב יותר מדי, אבל פטריה גרמת כן לחשוב יותר מדי. אז עולם מתנגד לפטריה הזאת. העולם שמייצגים אותו מוסדות מסוימים. ואנחנו צריכים לזהר מאוד, ואני נזהר מאוד, ואני מסביר כל אחד שקיבל קשר עם פטריה דרכי, הוא יודע כמה אני מזהיר. לא להגזים ולקחת רק, אך ורק מיקרודוזינג, שזה בעצם, בשביל זה משרד הבריאות מאפשר שימוש בפטריה, או יבוא של הפטריה רק לאנשים מוסמכים שנושאים באחריות פלילית אפילו על התוצאות של השימוש בפטריה. ואני לא גוף מוסמך, אבל אני גם, אני חש, אני מבין שאני גם נוסע באחריות פלילית על כל המתרחש בעקבות שימוש בפטריה. בגלל זה אני מזהיר כל אחד תמיד וחוזר ומזכיר את זה עוד כמה פעמים, עד שבן אדם מבין, עד שהוא נכנס כבר לקודש פנימה ומבין בעצמו שהפטריה הזאת לא בשביל שטויות. אתם הבנתם מה אני מסביר לכם, מה זה הפטריה הזאת, האם זה פטריה, מה זה פטריה בכלל? אתם יודעים, מה זה פטריה, מה זה מילה פטריה, מאיפה היא באה? אין בעברית מילה כזאת, זו מילה מעוברתת. פטורה, פטורה בארמית, בספר זוהר, זה לחם. עכשיו, יש ספר מפורסם של טרנס מקנה, מזון האלים. אז יש קשר בין מילה פטריה למזון האלים. יש בה הרבה סודות, בפטריה הזאת ספציפית. אז זהו, אז בגלל זה, גם חשוב על כל פנים לקבל הדרכה. כן, אצל בן אדם שהוא לא חכם אבל בעל ניסיון, אין חכם כבעל ניסיון. אז אני בסך הכל בעל ניסיון של שנים, וכמובן אני גם חקרתי ניסיון של אחרים. אז זה מה שאני נותן לכל מאן דבעי, לכל מי שצריך ולכל מי שרוצה. כן?
כי זה, זה כללי בטיחות בשימוש בפטריה. עוד פעם אני חזר ואומר, לא להגזים, כי זה עלול לגרום, זה לא גרם לנזק לבריאות, פשוט בן אדם יכול לקפוץ מגובה, כי מרגיש את עצמו פתאום נינג'ה. היא נותנת המון המון כוח. ולא היה קרה כלום, באמת, הם לא היינו מפחדים באמצע, אבל זה כבר נושא אחר. היא נותנת כוח והיא נותנת אפשרות להיות נינג'ה. אבל בגלל שאנחנו בראש לא מוכנים להיות נינג'ה, ונכנס באמצע פחד, כן? אז בין חגור למפתח, כן? יש כתוב, אל תתפאר חגור כמפתח. אז בין שבן אדם חגור עד שהוא מפתח, אם נכנס באמצע פחד, אז יש נפילה. למרות שגם מסלקת פחד, פחדים בכלל, אבל כל התחום הזה אנחנו לא רוצים להתעסק בו. אנחנו לא רוצים להיות נינג'ה, זה לא המטרה שלנו. זה לא מטרה שלנו לנסות לקפוץ מהגג ומהחלונות וכדומה, ולטפס על העצים, על הסלעים ולא יודע מה. אנחנו לא צריכים את זה. אף אחד לא צריך את זה. בן אדם צריך להיות בן אדם ועוזרת לנו להיות בני אדם. הכי חשוב. על ידי שימוש במיקרודוזינג. זה השימוש היחידי שניתן לפיק ממנה. לא לעשות שטויות. לא יותר מגרם, שתיים גרם. אז זה, כל אחד שרוצה יכול לקבל ממני הדרכה איך בדיוק להשתמש, באיזה מינונים. וזה מאוד, מאוד אינדיבידואלי, צריך לבדוק התאמה אישית בין כל אחד לפטריה. וזה מה שניתן לעשות דרכי. יאללה, לילה טוב.